שלום לכולן ותודה רבה שחזרתן לעוד סרטון שלי. אז היום יש לי סרטון סופר כיפי ומיוחד עבורכן. אני חברתי לחברת לוריאל פרופסיונל ויצרנו לכן את המראה הטרנדי של העונה, השיק בופונט. אז השיק בופונט זה בעצם שיק נפוח בצרפתית. הבופונט זה צרפתית. זה אחד מהמראות הטרנדים של העונה שאפשר גם לראות אותו מלא על השטיח האדום. זה מראה שבאמת אני באופן אישי מאוד אוהבת, כי אני, אם אתן עוקבות אחריי, לא תקופה. תקופה קצרה, אתן יודעות שאני אוהבת לעשות לי בלורית כזאת גבוהה ולתת לי את המראה רוק'נ'רולי שאני מאוד מאוד אוהבת. אז אם אתן רוצות לראות איך ליצור את המראה בקלות קלות בעזרת הטיפים של מעצב השיער שאולי לב, אז פשוט תמשיכו לצפות, יש גם הפתעה בסוף הסרטון. יכולות לראות ממש פשוט ליצור את המראה הזה, פשוט צריך את הטיפים של המקצועיים וכמובן את המוצרים הנכונים. כל המוצרים שבהם נעשה שימוש הם מסדרת הטכני ארט של לוריאל פרופסיונל. אז אחד המוצרים שנעשה בהם שימוש זה הסופר דאסט, שהוא סופר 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 מיוחד ומגניב. זו הפקה בעצם לבנה גרוסה דק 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 שמעניקה לנו נפח באזור השורש. אם יש לך שיער עייף שנופל וחלק מדי כמו שלי, זה המוצר בשבילך, בשביל להעניק נפח לשורש עצמו ולהעניק נפח לשיער בלי לעשות טיזינג. לא צריך לעשות טיזינג, לא חייבים לעשות טיזינג בשביל קצת נפח. אפשר כמובן להשתמש במוצר הזה. הופ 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 הופ, ואחרי ששמנו הופה ו... shake it, shake it baby, shake it baby. המוצר הבא שאני כבר די עושה בו שימוש יומיומי זה ה-next day hair. זה ספרי אפקת עיצוב חלקיקי מיקרו לאפקט פרוע ומבולגן, וזה באמת נותן את האפקט הזה של wavy, לא הכי מסודר, כי אנחנו לא רוצות לראות מתאמצות יותר מדי, וזה באמת ספרי ממש מגניב. הוא לא מקשה יותר מדי את השיער, והוא נותן לו טקסטורה אבל עדיין מחזיק אותו כזה במקום, ופשוט נותן לו אפקט מבולגן ומגניב וחסר מאמץ. הופה, הופה, זה ריח מטורף יש לזה. עוד מוצר שעשינו בו שימוש ללוק הזה זה Division Paste. זה חמר שהוא מט, ואפשר בעצם להגיע איתו לגימור מרושל. אם יש לך קרה כמו שלי, קרה זה סופר אופנותי עכשיו, ואתן מכירות את זה שאתן יוצאות מהמספרה והכל נראה אצלכם מהמם אחרי שהמעצב שיער עשה לכם מלא דברים מהממים, ואתן אחרי זה כבר לא יודעות כל כך לסדר אותו. אז זה יכול להיות המוצר בשבילך, בשביל לסדר את השיער. כל מה שצריך לעשות זה לקחת אותו בקצות האצבעות, ואפשר להעביר אותו בקצוות השערות והם יופרדו ויהיו מהממים. ואחרון חביב זה ה-Density Material, זה וקס, גם הוא בגימור מט, ואיתו אפשר לעצב את השיער ולהשאיר נפח. הוא גם נותן נפח ויש לו ריח של בננה מלון. אז עכשיו שראיתן איך קל ליצור את המראה הזה ועם אלה מוצרים אפשר לעשות את זה, אני יכולה לספר לכן שחמש מכן יכולות לזכות בכל המוצרים האלה. כן, אני דאגתי לפנק חמש מהצופות שלי עם כל המוצרים האלה שאיתם נוצר הלוק השיק בפונט, השיק הנפוח, ביחד עם לוריאל פרופסיונל. אז לוריאל פרופסיונל היו ממש ממש חמודים להעניק לחמש מכן את כל המוצרים האלה. כן,
כן. אז בשביל לזכות בהגרלה אתן צריכות להיכנס לתיבת המידע, שם יהיו כל הפרטים לגבי התנאים לזכייה. כן, כל הפרטים יהיו פשוט למטה בתיבת המידע. אני מאחלת לכולם המון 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 בהצלחה, ואני אוהבת אתכן מלא, ואתן מוזמנות כמובן להירשם לערוץ אם עדיין לא עשיתם זאת, לחצו על סאבסקרייב כאן למטה, ואתן יכולות למצוא אותי בכל הפלטפורמות החברתיות, בכולן, אני יאנה פרוביז בפייסבוק, אני יאנה פרוביז מייקאפ, אני אוהבת אתכן מלא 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 מלא, אין לתאר כמה אני אוהבת אתכן ומעריכה אתכן, אז תודה רבה שהייתם איתי גם הפעם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, כן, אז יאללה ביי. I'm in my marquee diamonds, I'm a marquee diamond, could even make that Tiffany jealous. You say I give it to you hard, so bad, so bad, make you never wanna leave, I won't.